בספרי המוסר כתוב שכמו שיש בעולמנו אבא ובן, כך יש גם במידות אב ותולדה. האב זה מידת הגאווה, התולדה שלה זה מידת הכעס. למה אדם כועס? אומרים בעלי המוסר, בגלל שיש לו גאווה. אם לא היה לו גאווה, הוא לא היה כועס. ומאלה אנחנו שומעים, ככל שאנחנו זוכים לעבוד, להתפלל, לבקש סייעתא דשמיא, ולהשתדל לעצור את עצמנו בשעת הכעס, ממילא אנחנו גם מתקנים את הגאווה. ואין לך מידה יותר טובה מלבטל את הגאווה ואת הכעס שבתוכנו. מכיוון שעל ידי גאווה וכעס, אנחנו סוגרים את ההשפעות עלינו. והרבה דברים לא טובים קורים לנו בגלל שההשפעות לא יורדות. מה מונע את זה? זה הגאווה והכעס. מובא במדרשי חז"ל שחנוך, שזכה להיות מלאך קדוש ועליון בשמי מרום, שאלו אותו, משה רבנו שאל את המלאך מתת, את חנוך, כשהוא הגיע לשמיים, שאל אותו, איך זכית אתה, שנולדת בעולם הזה, חיית בעולם הזה, איך זכית להיות ראש כל המלאכים? אמר לו חנוך, כמה דברים, אבל הוא אמר לו, ומה העיקר שזכיתי, הוא אומר, היה לי ניסיונות עם כעס, ובלילות הייתי בוכה לקדוש ברוך הוא, שיציל אותי ממידת הכעס, והייתי רואה את זה כיצר הכי גדול שבעולם את מידת הכעס, אמר לו חנוך, המלאך מתת למשה רבנו, כל מה שזכיתי למעלות הנפלאות האלה, שעליתי עם גופי לשמיים וזכיתי להיות ראש המלאכים, על ידי זה שעבדתי על מידת הכעס. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.